You go to bed? Yes, go to bed. איפה אלי? איפה אלי? איפה אלי? איפה אלי? איפה אלי? איפה אלי? איפה אלי?
Rosa? Rosa? יפה! יפה! איך יפה היא אומרת? יפה! מה? רוטה, רוט? למה זה תופש? מדהים, אה? זה בננה טובה? לא. תוכלי, הבריאות. זה שריקה שלך. כן. זה בבוקר שאני מנהל. אני יודע, נכון. תחת שיניים. הולך לעבודה. הולך ללול. תפקירי, אני אפילו תשמעי איזה יופי. סוף סוף, תפסת אותה ב... כן, בשעה טובה. בפריה. כן. עכשיו אני שם את זה באינטרנט. יוטיוב, כן. כל העולם רואה את זה. אה, באמת? כן, מה חשב? יאי, זה כיף. לא, לא. אני אתן לך קוד, את יכולה להיכנס ולראות. כן? בטח. שבת הורית, איפה? הסתגרו כולם. כן. כל העולם הסתגע, אה? יגידו, לא ראינו טוקי כזה. כן, הרבה אנשים נדהמים. כן? בטח. היא שרה, קוקו בו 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 בא בו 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 בא Ma.